קיבלתי פנייה בשתיים בצהריים ששני ילדים לקחו איזה שום תרופה בגינה בתל אביב והגיעו במצב מאוד קשה לבית חולים במיון דנה. אז רצתי לבית חולים, הגעתי לבית חולים, פגשתי שני ילדים, אחד בגיל שנתיים, הילדה בגיל שש, שניים במצב קשה, הילד הקטן עוד יותר קשה, והיה לו חום מאוד גבוה, טכיקרדיה, לחץ דם מאוד גבוה, מאוד באגיטציה, היה לו הרבה רוק בפה. ישר שמתי לב שפה מדובר שזה סומסם שעושה טוקסידרום של סימפטיק או מימטיק, שיכול להיות או קוקאין או אקטסיס. ישר טיפלנו עם הרופאה דוקטור נטה וגם אחיות מאוד טובות בבית חולים דנה, טיפלנו בו עם תרופות אנטידוטים, בנזודיאזפינים, וקידרנו את הילד ושיפרנו את המצבו. אחרי זה קיבלנו תשובה סופית שהיה קוקאין בשתן.